שלום, נעים מאוד, אני דורית דור. ב-17 השנים האחרונות אני מנהלת את נושא המוצרים בצ'ק פוינט. ובעברי התחברתי כל השנים לנושאי הסקיוריטי. היום אנחנו נפתח את סשן הסייבר בכנס אילה, ואנחנו ננסה בכנס הפתיחה קצת להציג את הנושא מזוויות שונות. אני קצת מהזווית של הקומרשל, יאיר כהן ידבר על הזווית הצבאית והמדינית, אורי מ-RSA, שאני אציג אותו אחר כך, ידבר מהזווית של איך מתקיפים בעולם הזה, וינסה לתת לכם שיעור קל בנושא הזה. טוב, אם אפשר רק להציג את זה על המסך, אז נשמח. יאיר כהן יציג את הנושא מזווית של צבאית ומדינית. אחר כך אורי ריבנר ידבר על קצת על איך מתקיפים ומהעולם של APTs, איך גונבים בעזרת זה דאטה. ודניאל כהן מ-Verified ידבר על השימוש בעצם ברשתות חברתיות, על מנת גם איכשהו לייצר קהילות וגם איכשהו להחדיר אינפורמציה, יותר מהזווית של הרשתות החברתיות מאשר מהזווית של הסקיוריטי, אבל בסופו של דבר זה מאוד מתחבר ביחד. אז בצד שלי הייתי שמחה ככה להתחיל באיזשהו מבוא קצר, ואם ניקח את שנת 2011 או כל שנה אחרת, אז נוכל לייצג כל חודש באיזשהו אירוע מאוד משמעותי. נסתכל ככה על פברואר 2011, חברת סקיוריטי עולמית בשם HP גארי הייתה אקספוזד. אקספוזד בגלל שהיא התחילה להילחם בסוג של אקטיביזם ואימה לחשוף קבוצות אקטיביות שהחליטו להתנקם בה. התנקמו בה, חדרו לרשתות והשיגו כל מיני סיסמאות, נדבר על זה בהמשך. אירועים אחרים, למשל במרץ, חברת מרקטינג ידועה בשם איפסילון, הצליחה לאבד מידע של בערך 10 עד 20 מיליון מלקוחותיה. על ידי זה, הקרים יוכלו להשתמש במידע הזה כדי לעשות כל מיני כספים מהצד על חשבון אותם האנשים, לתקוף אותם או סתם למכור להם כל מיני דברים שלא היו רצויים מבחינתם. נושאים נוספים שככה בחדשות בחודש אפריל, הניו יורק ינקיז הצליחו לשלוח מייל עם בערך 2,000 קונטקטס החוצה, ועל ידי כך שוב לגלות מידע שלקוחותיהם לא התכוונו שיגלו. וניקח עוד דוגמה אחרונה, באוגוסט נחשף סרטיפיקט של דיג'י נוטר, מה שגרם לזה שמאותו הרגע לקוחות שהשתמשו בסקיוריטי של SSL וסקיוריטי של בראוזרים, בדיעבד קיבלו טראסט על אתרים שהיו not trusted at all וחשופים לחתימה הזאת הגנובה של דיג'י נוטר. אז זה ככה דוגמאות, ואפשר לעבור על דוגמאות כאלה מרחבי העולם. בסשן שלנו אנחנו ננסה לחסות מספר דברים. הדובר הראשון ינסה לדבר על מדינות, על צבאות, ודרך זה כמובן מיד מתחברים תשתיות, קורים גרגינים באיראן וכל מיני דברים דומים להם, אז אני אשאיר לו את הבמה לדבר על זה, יאיר כהן. הדובר השני יהיה אורי ריבנר, והוא ידבר איתכם על APTs ובוטים, שהם דרך מקובלת היום מאוד להתקיף בעולם, והוא קצת ילמד אתכם איך לעשות את זה. והמרצה השלישי ייגע בנושא האקטיביזם בעניין הסייבר, ואנחנו ננסה רגע בהמשך להסביר לעצמנו מה הקשר בין אקטיביזם, סייבר וסקיוריטי. והוא ינסה לגעת בזה מהעולם של תיאום באזורים של רשתות חברתיות, ודרך זה ננסה לגעת בעולמות האלה. אחרי כל מרצה אנחנו נפתח לשאלות כדי שנשמח לדבר איתכם על הנושא. אני אסתכל על זה מהמקום של חברות מסחריות, שבעיקר זה הביזנס הגדול של חברת צ'ק פוינט,
שאם מסתכלים על כל אותם דברים שדיברנו עליהם מאוד מאוד בקצרה ונגענו בהם, שהם מייצרים כל מיני אתגרי סקיוריטי לחברות, החל מ-Advanced Persistent Threats, הידועים כ-APTs, בוטים הפרוסים ברחבי העולם שתפקידם במקרה הטוב להשתפש בכם כקרש קפיצה ובמקרה הרע לגנוב מכם מידע, אקטיביזם שגורם לסוג של תאום שבה במסגרת התאום הזה חברות מסחריות יכולות למצוא את עצמם כיעד להתקפות סקיוריטי שהם לא היו יעד ממקודם. נסתכל בשבועות האחרונים, היו מספר התקפות במדינת ישראל, אבל מה שהיה מעניין שההתקפות היו על גופים אזרחיים. זאת אומרת, גוף אזרחי שאולי לא היה יעד כשלעצמו, אם זה בנקים, אם זה חברות תעופה בישראל, מצאו את עצמם תחת מתקפה מתוך איזשהו היבט אידיאולוגי של התוקפים ומתוקף היותם קיימים במדינת ישראל. אז אקטיביזם משפיע על חברות מסחריות, לא רק על מדינות ולא רק על צבאות. ואז הדברים שיכולים לקרות לכם הם נעים בין data leak prevention, בין data leakages לכל מיני policy violations, בדרך עוברים דרך social engineering, וננסה לדבר על זה במעט. אנחנו חושבים שבעיית הסקיוריטי היא מורכבת משניים, ואי אפשר לבודד אותה רק לאחד מהם. זאת אומרת, מאוד היינו שמחים שיהיה לנו את הדיווייס הזה, שלפעמים יש אותו בסרטים, שהוא מגן בפני הכל, אתה שם אותו, ואז לאט לאט איכשהו פורצים אותו, ועל המסך נולדות כל מיני אותיות כאלה בהדרגה, זה לא קורה בעולם המציאות, רק בסרטים. אבל יש פה את הפן האנושי ואת הפן הטכנולוגי. בפן האנושי, אנשים מקבלים תכתובות, הם לא קוראים את הפוליסיז הארגוניים, הם אומרים, זאת תכתובת שנראית לי מעניינת, אני אפתח אותה, יכול להיות שבתוכה יש איזה טרויאני שיגרום להתקפה עליי, והם מאבדים דאטה, זאת דוגמה שאיבדתי את הלפטופ, או מישהו יכול היה לאבד לפטופ, אבל יש דוגמאות הרבה יותר גרועות בלאבד דאטה שניגע בהם בהמשך. בצד הטכנולוגיה, האתגרים הטכנולוגיים שלפנינו הם אתגרים שבהם הטכנולוגיה שאנחנו נוגעים בה היא מורכבת. אנחנו משתמשים בוובסייטס, בוויב סרברס, במובייל דיווייסס, בהרבה מאוד דברים. בתוכם יש מיליוני שורות קוד שהרבה מהאנשים שכתבו אותם לא היה להם סקיוריטי בראש, ודרכם אפשר לחדור לכל מיני דברים. אותם האנשים שכותבים את הקוד שאנחנו משתמשים בהם מנסים להפיץ פאצ'ים כדי לפתור לנו את הבעיה, ואז הם מודיעים לנו שיש פאצ'ים ואנחנו צריכים לעדכן אותם, אבל לא לכולנו, מה שנקרא, בא כרגע לעדכן את התוכנה על כל המחשבים, והרבה פעמים אנחנו מתעלמים מזה והמחשבים לא מעודכנים. וארגוני ה-IT צריכים לפתוח את ה-IT שלהם לכל מיני דברים שזזים, כמו מובייל דיווייסס, כמו כל מיני אפליקציות באינטרנט, אפליקציות שרצות על קלאוד והן הוסטד, וכן הלאה, וזה מגדיל מאוד את בעיית הסקיוריטי. אז אם ננסה רגע להבין איך כל זה מתחבר להתקפה, אז דוגמה לכרוניקה של התקפה יכולה להיות, בואו נתחיל בלינק החלש ביותר. זה מאוד קל לעשות בעזרת האינטרנט היום, בעזרת כל הסושיאל נטוורקס, אפשר ללכת ללינקדאין, למצוא כל מיני פרסונות בחברה, למצוא מי האדמיניסטרטור של מי. אולי הבן אדם עצמו מאוד מוגן, אבל השאלה אם האדמיניסטרטוריות שלו, האדמיניסטרטור שלו מוגנים באותה מידה. לשלוח להם איזה מייל שנראה ככה די תמים, החל ממיילים בשם חברת הנסיעות לגבי הנסיעה הקרובה שלהם, דרך מיילים בשם ארגון ה-HR שמציג להם את תוכנית העבודה לשנה הבאה, ודרכם נכנסים לארגון. ממשיכים לזחול איכשהו בתוך הארגון ממקום למקום, זאת אומרת ניגשים למקום אחד, דרכו מתקיפים מקום אחר, דרכו מתקיפים מקום שלישי, מקבלים access לדברים שלא חשבנו שיקבלו אליהם access, ובסופו של דבר מגיעים לאיזשהם חתיכות דאטה שאותם שולחים הביתה. אז איך כל זה שייך לסייבר? קל לנו יותר למצוא את ה-weakest link בגלל הסייבר, קל לנו יותר לקבל access, כי העולם פתוח ויש מורכבות, וזה פתוח למובייל וזה פתוח לאפליקציות, וקל לנו לשלוח יותר את הדאטה הביתה. אז לפני שאני אסיים, אני אנסה ככה בכמה משפטים לרוץ מהר דרך מה שאני חושבת
שצריך לעשות בעניין. עכשיו, כמו שאמרתי בהתחלה, מה שצריך לעשות בעניין, unfortunately, אין את מכונת ה-protect me, שאותה נשים במקום מסוים ומאותו הרגע נהיה מוגנים, אלא בעיית מה לעשות בעניין היא קצת יותר מורכבת, ואנחנו רואים אותה כבעיה בת חמישה שלבים. אני ארוץ עליהם מאוד בקצרה. השלב הראשון זה שיהיה לנו פוליסי ארגוני, שנדע מה מותר אצלנו ומה אסור, מי יכול לגשת לדאטה ואיפה הדאטה הזה יכול להיות. יש דאטה מסוים שיכול להיות רק על מחשבי הארגון, יש דאטה שיכול להיות על המובייל דיווייסס שלי, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה לא טריוויאלי שבכלל יהיה לי פוליסי. הפוליסי הזה אבל צריך להיות ברור וקל לתקשור ברחבי הארגון. ובמקומות שבהם אין פוליסי כזה, כבר נופלים. יש דוגמה למאות מיליוני פרטי מידע על משתמשים שזלגו מסוני במערכת שפשוט לא הייתה מוגנת. אם היה איזשהו ניסיון לבנות פוליסי ארגוני, היו שמים לב שהמערכת הזאת מכילה מידע רגיש ואיננה מוגנת, נוכל לחוד לדבר על מערכות ההגנה שהיו יכולות למנוע את זה. עוד דוגמה לפוליסי, חלק בהתקפה של HP גרי היה שהתוקפים שכנעו את ה-Helpdesk Administrator לומר להם את הסיסמה של המנכ״ל. במידה והיה פוליסי מאוד ברור ולא היו אומרים להם את הסיסמה של המנכ״ל, יכול להיות שעדיין היו מתקיפים משהו, אבל התקפה לא הייתה קורית כפי שהיא קרתה. אז שלב ראשון זה שיהיה לך איזשהו פוליסי ותדע בעזרת הפוליסי הזה בפני מה אתה רוצה להגן ומה חשוב. השלב השני זה להנחיל את זה לטובת היוזרים ושיהיו aware ויבינו את הפוליסי הזה. ממקום שבו security זה, לא יודע, לא היה גישה, לא יודע למה לא היה גישה, אולי הרשת נפלה, אולי הסרבר למטה, אולי משהו אחר, למקום שבו אומרים לך ששלחת מידע והמידע הזה רגיש ואתה יכול להיות שותף בהחלטה אם המידע הזה יכול להישלח או לא. למה זה חשוב? במקום שבו הניו יורק ינקיז שלחו 2,000 כתובות אימייל למישהו, יכול להיות שאם היו מבהירים לבן אדם שיש פה 2,000 כתובות אימייל, ומה עם 2,000? יכול להיות שא', הפוליסי שלנו היה צריך למנוע את זה מלכתחילה, אבל גם אם לא היה מונע את זה מלכתחילה, אותו הבן אדם לא הבין מה הוא עושה, לא הבין את הרגישות שבשליחת 2,000 אימיילים החוצה וכן הלאה. שלב שלישי בקרש קורס של ההגנה שלנו זה מניעה. מה זה אומר מניעה? מניעה זה להבדיל מזיהוי. זיהוי זה חשוב וכולנו צריכים מערכות זיהוי, אבל אנחנו צריכים גם מערכות מניעה. אנחנו צריכים לשבת בדרך של הטראפיק ולמנוע את זה. בכל מיני התקפות, ואנחנו ניקח את הדוגמה של ההתקפה של איפסילון, התקפה הייתה מבוססת על SQL Injection. זה נחמד אם הייתי יודעת בדיעבד שהייתה התקפת SQL Injection והייתי מטפלת בתוצרי ההתקפה, אבל המטרה הראשונית שלי צריכה למנוע את ה-SQL Injection to begin with ולהיות protected. כמו שאמרנו, אין פה את המוצר המושלם protect me, ולכן יש הרבה צ'אלנג'ים בדרך, אבל ישנם דברים שאנחנו יודעים להגן בפניהם, וזו דוגמה אחת לאחד הדברים ש-we clearly prevent. החלק הרביעי זה להתייחס לבעיה כבעיה רב-מערכתית עם הרבה שכבות. בתוך כל סוג של הגנה, אם אנחנו מנסים להגן מפני malware, אם אנחנו מנסים להגן על הדאטה שלנו, אם אנחנו מנסים להגן על המובייל דיווייס, יש משפחה שלמה של פתרונות שבאים לספק את הדבר הזה. והיינו שמחים שיהיה רק דבר אחד והוא יעבוד והוא יכיל את כל המכלול, אבל השימוש בשכבות השונות הוא חשוב בהתאם לפוליסי הארגוני ואותם הדברים שדיברנו עליהם קודם. אם ניקח את הדוגמה של malware, אז צריך URL filtering, כי URL filtering יודע להגן מפני אתרים שהם אינם טובים. צריך intrusion prevention שיודע להגן מפני התקפות יזומות. צריך איזשהו security בבראוזר. צריך לבדוק איזה אפליקציות אתם מריצים, כי אולי דרך האפליקציות שלכם אפשר לחדור וכן הלאה. ולסיום, איזושהי ראייה מערכתית. ההתקפות של היום הן התקפות מורכבות. יש הרבה וקטורים שאפשר להיכנס מהם, ולכן יש הרבה security layers. את כל ה-security layers האלה צריך איכשהו לתאם, לראות איזשהו view אחיד של האנדפוינט שלי, של הגייטוויז שלי, של איבנטים שקראו לי, של data event, של mobile access cases וכן הלאה, על מנת לקבל תמונה אחידה בתחום הסקיוריטי. זה מתחבר לככה קרש קורס על חמשת העקרונות בהגנה, ולסיכום, מה שבעצם רציתי לומר זה שאין פה silver bullet וצריך להתחיל מפוליסי, מ-education של אנשים,
ולטפל בשכבות רבות של אינפורסמנט. מכאן אנחנו נעבור להרצאתו של יאיר כהן. אחרי ההרצאה השנייה אנחנו נפתח לשאלות, אם תרצו תוכלו לשאול אותי או את יאיר. בתחום הסייבר בצד היותר צבאי מדיני, יאיר כהן היום מנהלת תחום הסייבר באלביט.